אהלן. אנחנו בכיכר רבין. אנחנו פה במעגל חינוך. שלום אורלי. רוצה לספר לנו מה קורה פה רגע? לספר מה קורה פה? אנחנו הגענו לתל אביב, זאת העיר הראשונה שאנחנו רצים אליה במוניציפלי, לעירייה, והתחלנו לכתוב מצע פה בלייב, במפגש פנים מול פנים, ויעלה למערכת, ואז כל אחד מהבית יוכל להוסיף הצעות, לבחור הצעות. כרגע המערכת היא בהרצה. היא פתוחה בעצם לכל אחד מכל הארץ, אבל בגדול כשיהיה לנו את הכספים ואת המשאבים, זה יהיה רק לתל אביבים. מה עוד אני יכולה להגיד? אני רואה שיש שולחנות. איזה שולחנות? מה בעצם? מה עושים פה החבר'ה? הם פתחו שולחנות לפי נושאים, חינוך, כל מיני דברים בתוך ה... הנה גם עמיחי, אתה רוצה רגע? אולי עמיחי ידע יותר טוב להגיד לך את הנושאים, כי הוא... עמיחי, אתה רוצה להצטרף לנו רגע? אהלן עמיחי, תגיד שלום. זה מוזיקה, זה טוב. מה, אתה יכול לספר לי מה קורה פה? כמו שאתם רואים, אנחנו ממש בעיריית תל אביב. אנחנו מול העירייה, חברים, אנחנו באנו לתפוס את העירייה כבר עכשיו, אתה אומר. שולחנות עגולים על כל מיני תחומים, בעצם אנחנו כותבים יחד את המצע של תל אביב, מתחילים לכתוב אותו, הוא הולך להיכתב במהלך כל 5 השנים הבאות, ואנחנו מזמינים את כולם לבוא להצטרף ולדבר על הנושאים שבאמת מעניינים אותם ומה שהם רוצים להציע. בעצם יש פה כמה דקות כל סבב של שעה להציע הצעות, אחר כך לבחור את ההצעות. ההצעות שרוצים ביותר עולות למעלה ודנים בהם, כמו שאתם רואים, שולחן חינוך, מה שבחרנו כרגע. רגע, בוא נשמע אותם רגע, מה אתם אומרים? רותם, סליחה, זה בסדר להיכנס עם שידור חי? כן. אתם באמצע דיון. זה ככה, כי זה, אגב, תקרא את הספרים, אפלטון עושים, זה שולחן החינוך שכרגע דן בנושא של המצע החינוכי. אני ממש קשה עם המוזיקה, אנחנו מורידים אותה, מורידים. יש מסיבה. כן. אז אני אומר, זה מקורה. אני בעד. בעד לנגד או בעד? מה אתם עושים רגע? על מה אתם מצביעים? אנחנו כרגע מדברים, אנחנו הצבענו, כולנו העלו כל מיני הצעות לתוכנה, וההצעה שהייתה ברוב קולות הייתה לדבר על מיקום הלימודים. מיקום הלימודים? כן. כרגע אנחנו בוחנים את האופציה, אנחנו רוצים להוסיף למסע, איך ניתן לשפר את ההצעה הזאת, ואור. אלופים, אני לא רוצה להפריע לכם, תמשיכו. כן. בקיצור, מול העירייה, ועומדים ואמרו, אנחנו בואו ונשב פה מול העירייה ונתחיל לכתוב מצע. רואים, בואו נתחיל לכתוב מצע, בואו תראו גם, יש פה עוד שולחן. אתם, אני בשידור ישיר, זה בסדר להפריע לכם? כן. הנה העירייה הפכה למשחק אחד גדול. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד, הנה העירייה הפכה למשחק אחד גדול. כן. אפשר, תקופה לימין, תקופה לשמאל. לשנות אחת באחת במה שמתרחש בעירייה. המטרה שלנו זה שזה אותו דבר יקרה, אבל בניהול. וברגע שעל כל אחד יוכל להציע את ההצעה שלו מהבית, בנחת, יגיד, תשמע, יותר חשוב לי סככת צל מעל כיכר הבימה מאשר גיזום העצים בבוגרשוב. טפלו בזה קודם. רגע, אתה יודע. ומספיק אנשים יתמכו בזה, יוכלו בעירייה לדעת מה צריך לעשות קודם. שואלים מה סיסמת הבחירות שלנו, אני אומר הקול שלכם בכנסת. נחום, מה אתה אומר על המעגל פה? אתה רוצה לדבר קצת? ספר לי. אני אומר על המעגל שהמעגל התחיל להתנהל בצורה מאוד דמוקרטית. היה לנו כמה אנשים שדיברו על דמוקרטיה ישירה. היה לנו הזדמנות להסביר לכמה אנשים מה זה דמוקרטיה ישירה. זה מעגל של דמוקרטיה ישירה, אתה אומר. כן. אוקיי. וזה היה מאוד נחמד והתפתח, והדיון הזה הפסיק כי האנשים האלה הלכו בדרכם, וחבל אלן, מה אתה אומר? שלא יהיו עוד. מה אני אומר? מה אתה אומר? יש סיכוי לדבר הזה פה בתל אביב? בכלל בארץ? זה סיכוי מאוד מאוד גדול. כן. ואני חושב שזה בעצם הסיכוי היחידי, כן?
שיש למדינה הזאת איכשהו לנהל את עצמה כמו שצריך, למנוע הגירה שלילית ממנה, למנוע ירידה ממנה, ולפתח מחדש את הפטריוטיזם שחלק מאיתנו פה איבדו במדינה הזאת. כי לצערנו הרב, הציבור הזה היום מובל בכל מיני דרכים שלא שולט עליהם, אין לו לגביהם שום החלטות עקרוניות. אין לו לגביהם שום החלטות עקרוניות, וזאת התוצאה. כן. וזאת התוצאה, והתוצאה היא לא טובה. לטעמי לפחות. לכן פה אנחנו יכולים להחזיר את השליטה לציבור. רגע, בואו נלך אליהם, בואו נלך אליהם. תראו מה קורה פה. זה בחוץ! לא, זה לא יהיה לנו מקום, מה פתאום? לפנות, לפנות, מה אתה בחוץ? לפנות את העם! לשמוע רק את הקול שלו! תראו מה קורה פה. טוב, יש לנו פה איזה מופע. הם יצטרפו לשולחן התרבות שלנו. דמוקרטיה ישירה. תשמעו, בקיצור, ככה בעולם, אנחנו מספרים על ספרד ועל ברצלונה במחאה החברתית. האנשים לא יצאו מהכיכרות, הם כתבו פשוט את החוק שם. בעצם נכנסו לכיכרות ופשוט כתבו את מה שהם רוצים. לי יש המון רעיונות קדימה את החינוך בישראל. בקיצור, למלא את הכיכרות, אפשר לכתוב, אפשר לדבר על החוק, רואים אותי במשדרי חוקה, באוניברסיטה, לא צריך להיות באוניברסיטה לב, נכון? בוא תגיד שלום. צריך להיות באוניברסיטה בשביל לדבר על מה שצריך לעשות פה במדינה? לא, מה אתה אומר, מה צריך לעשות? אפשר לשבת פה ולכתוב באמת מה שהאזרחים רוצים? אפשר לעשות את זה בכל מקום, בכל זמן, ואנחנו הולכים להפוך את הפירמידה, בסדר החברתי בעצם, וניתן את הכוח לעם, לא? נכון. אז שימו לב, ממש פה ברחוב אפשר לבוא ולהצטרף, זה כרגע בכיכר רבין. אנחנו חושבים שצריך להיות ממש בכל עירייה בארץ, כל העם, מי שרוצה לרוץ מטעם לכל העם, מוזמן לבוא ולחשוב על התפיסות של הדמוקרטיה הישירה שאנחנו מריצים. זה קורה בכל העולם, רק המערכת שלנו, רק המערכת שלנו עובדת בערך ב-150 ערים בעולם, ביניהם ערים מאוד מאוד גדולות. חברים, אתם פשוט מוזמנים לצאת ולהתחיל לדבר על מה אפשר לעשות במדינה. טוב, בקיצור, אנחנו ממשיכים פה ברבין, והחבר'ה קופים את המצע של את המצע לבחירות בתל אביב. אני מניח שזה יקרה עוד פעם. יאללה, ביי ביי. ביי ביי. ביי, תודה. הייתם גדולים. תודה. תיכנסו לאפליקציה מהבית. איזה סטודיו. פלייבק. פלייבק.